סיפור. לפני שלושה חודשים ליווינו את בני המנשה בדרכם ארצה ממזרח הודו, בתום יותר מ-2000 שנות גלות. מאז עלו ארצה, עברו בני השבט האבוד גיור כהלכה, למדו עברית באולפן, ובימים אלה ממש בסיוע עמותת שווי ישראל, הם יוצאים לחיים חדשים בעיר הצפונית קריית שמונה. יצאנו לפגוש אותם בביתם החדש. כתבנו בצפון רובי אמרשלג עם הסיפור. כך הגיעו לקיצן אלפי שנות גלות. בימים אלה הסתיים מסעם הארוך של בני שבט המנשה ממזרח הודו לישראל. 2000 שנה הם חלמו, והנה מתגשם החלום. שיש רק לך מבטיחים על גבולותייך קדושתך לשמו נשבעים שלי סונגה כפר פסי מה קם סונגו צון סווי תיין הפן פן פי וין אולפן וקקאי וין צולה מצווה בולינג דן אני אסתר, אני שמיה, אני סרבה הם נחשבים לצאצאי אחד מעשרת השבטים שעבדו בגלות בבל. על פי ההלכה הם אינם נחשבים יהודים, אלא מזרע ישראל. למרות שבהודו הם מקיימים אורח חיים יהודי, כאן הם עוברים גיור. בשנים האחרונות הם עולים בשקט בשקט בזה אחר זה לישראל. עד כה הגיעו כבר כ-3,000, ועוד אלפים שנותרו מאחור, ממשיכים לחלום על ציון. לפני כמה שבועות ליווה צוות של היומן את העולים שיצאו למסע לארץ הקודש. We are not going to stop until every last one of you, every one of B'nai Menashe is back home in the land of Israel where you belong. מי שעומד מאחורי מבצע העלאתם לארץ הוא ארגון שווי ישראל. כך נראית הגשמת החלום, לא רחוק מהמקום שבו ישב שבט המנשה בימי התנך, בדירות קטנות מרועטות בצניעות בקריית שמונה, מדברים רק בשפת הקוקי. כמעט 30 שנה חלפו מאז הפעם האחרונה שבה נקלטו קבוצות עולים בקריית שמונה, וכל הזמן תלוי כאן סימן שאלה באוויר. איך לא לחזור על הטעויות שנעשו בקליטת העולים מאתיופיה? יש לנו צוות בכל מקום ומקום, שביחד עם הרשות המקומית ועם המדינה אנחנו פועלים מאוד קשה כדי למנף אותם ולכוון אותם קדימה. צריך להבין שהפערים התרבותיים והמנטליים הם מאוד מאוד גדולים, ולא רק תקציבים אלה, הם זקוקים בעיקר להכוונה, ואנחנו מתעסקים המון גם בנושא החינוך, גם בנושא השכלה למבוגרים. אין השכלה אקדמאית ואין השכלה של הכשרות מקצועיות, ואנחנו בדרך להפוך את הקהילה הזאת לקהילה משכילה. אחרי שעזבו את הג'ונגלים של הודו, לומדים עכשיו בני המנשה צעד אחר צעד את חוקי הג'ונגל הישראלי. וכמו שזה נראה היום, הם מוכנים לשלם את מחיר הגעגוע בין אלפי השנים.